שאתם רוצים. עכשיו תהיה, להתחיל בקצב, בקצב, חצי קצב זה טוב להתחיל בזה. הם שוו יותר על השני. חייבים את המורדכי מאיזשהו שלב, חובה. אז פעם השנייה, אז רגע, שנייה. אז מה, רגע, שנייה. בוא עושה מההתחלה. נגיד, אתה מתחיל לבד. רגע, אתה מתחיל לבד. שירים בכתב למעלה או בכתב הזאת? מורדכי, כזה. תעשה בכתב הרגע. ככה. מורדכי. מורדכי, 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 שלי.